אם שואל אותנו חיים, כנראה הוא רוצה להפחיד את כולם, האם יש מזיקים בינינו שעכשיו מסתובבים, או מכל מיני יצורים שמסתובבים בעולם, באוויר, ברחובות. ובכן רבותיי, הנה פתחנו לך את הזוהר הקדוש, בראשית נון אי, הנה, כן, במתוק מדבש, זה מופיע בעמוד תפרי סמך דלת. אמר רבי שמעון, אוי להם לאלו בני אדם, אשר לא יודעים בפעולות הבורא, ואפילו אלה שיודעים אבל לא שמים ליבם לזה. אני מקריא לכם מפה. ולא מתבוננים וכולם אטומים בליבם ושכלם. ואומרים שאין בעולם אלא הנראה לעיניים. ולא יודעים כמה מלא האוויר העולם מבריות משונות, שלא נראות לעיניים ומדברים נעלמים. שאלמלא ניתנה רשות לעין לראות, היו בני אדם טמאים, איך יכולים להתקיים בעולם מריבוי המזיקים המשוטטים באוויר? ברוך השם השם, עשה לנו גוף, שלא נראה את המזיקים, שלא נראה את כל אלה, אם היינו רואים את המזיקים, קודם כל לא היה בחירה, כולם היו נכנסים לבית מדרש למקלטים, או ספקים בספר לא קוראים כל היום. אז ודאי, אומר רבי שמעון, היות ורבי שמעון ראה את מה שראה, ואמר רבותיי, כל העולם הזה בינינו משוטטים מזיקים, רוחות, אבל יהודי שאוחז במחשבה תורה, או לומד תורה, או מתקדש, כל המזיקים בורחים ממנו. ככה גמרא במסכת ברכות אומרת, תניא אמר רבי בנימין, תניא אבא בנימין אומר, אלמלא ניתנה רשות לעין לראות, אין כל בריאה יכולה לעמוד מפני המזיקים. לכן רבותיי, ודאי שיש מזיקים, אבל היהודי הוא קדוש. כל מילה, אתה אומר מילים קדושות, אתה מתקדש, אתה מתאר, לכן ברוך השם יש לנו מזוזות בבית, שהם לא יכולים להיכנס לשם כל המזיקים, אלא אם כן מדברים לשון הרע, כן? אז צריך לעשות וידוי שהם יברחו משם, או להגיד דברי קדושה, או אנשים שרואים דברי זימה בבית, ודאי שמכניסים בתוך הבית מזוזות, ההפך, קשה יותר למזיקים לצאת אם יש מזוזות. אני צוחק. הכל פנים, אדם שמסתכל בסרטים לא טובים בבית, או מסתכל בסרטי זימה, או לשון הרע, ודאי שהוא מוליד מזיקים בתוך הבית. לכן השתדלו לעשות את הבית, בחינת שיפטי בבית השם, שהבית יהיה קדוש, לקרוא ספרים קדושים, להתאר, להתקדש, לא לדבר לשון הרע, להשתדל בזה מאוד, ושהבית יהיה קדוש. הכל פנים, ודאי שבאוויר יש הרבה מזיקים, אבל טוב ליהודי תמיד למלמד דברי תורה וקדושה, ולראות את הטוב שבכל יהודי, ולדבר עם השם בדרך, ואז המזיקים, ודאי שבורחים ממנו, ולא נוגעים בו, ועל זה הדרך. בבית כנסת, בבית כנסת קדוש, בית מדרש, לא מדברים שון הרע ושטויות, לא מדברים כן, כל מיני, עושים שחוקים וכל מיני שטויות, ודאי שאין בבית מדרש, יכולים להיכנס ולא בבית כנסת. על כל פנים, 10 יהודים שיושבים ביחד, גם המזיקים מפחדים מהם, כן, ועל זה הדרך. חזק וברוך.